טר, שוב גלאם מחכה למסירה וזה בדרך אליו, אבל מישיש נותן לו את הכדור הזה במתנה. גלאם מנסה להכניס את הכדור לאלון מזרחי, סיבוב של אלון מזרחי, כדור בורח לו ושריקה לביתת 11 מטרים. אלון מזרחי, הכדור בפנים, השער השביעי העונה של אלון מזרחי, 1-0 למכבי חיפה, כאשר אנחנו באמצע הדקה השנייה של המשחק. ברקוביץ' עושה להכניס עכשיו את מזרחי, הנה הזדמנות של מזרחי, ו-2-0! עכשיו כאן דאורוב, גלאם רוצה את הכדור, הנה הקשתה של גלאם, הולצמן, 3-0! מי שיש עכשיו עם הכדור, נותן את זה טוב מאוד לווליד, ווליד כובש! ההגנה של חיפה עמדה, הסתכלה, וספגה.